בזכות המיילים, הוואטסאפ והפייסבוק הפכנו להיות זמינים יותר, מודעים יותר, מקושרים יותר, והאמת, קשה מאוד לדמיין את החיים שלנו בלעדיהם. אבל אם רק יתרונות יש בקדמה הזו, מה עשתה הטכנולוגיה לחיי החברה והמשפחה שלנו, ואיזה מחיר גובה מאיתנו החיבור התמידי למדיה ולרשתות החברתיות. שלום לשיפי חריטן, עורכת משנה באתר הידברות. שלום לדוקטור סוזי קגן, יועצת פסיכולוגית בכירה. ושלום לטלי כהן אלדר, מנהלת המכון ישראלי לגמילה מהתמכרויות. אז אנחנו רוצות לפתוח את הדיון הזה, איך לא, בסרטון קצר, שמראה משהו על החיבור שלנו לטכנולוגיה שהופק בסיוע של ארגון אמריקאי בשם אור נאווה. בואו נראה. הסרטון הופק על ידי ארגון אמריקאי בשם אור נאווה. אפילו את הדיון הזה פתחנו בסרטון שיפי, וזה נראה שאנחנו טובעים בים הטכנולוגיה הזה, גם ממה שקראתי בתחקיר עלייך, זה נראה שאת ככה מכורה לא קטנה. איך זה מרגיש להיות מכורה? טוב, אבל שלא יחשבו שאני נראית ככה כמו בסרטון, למרות שלפעמים, כן, אני רואה את הדבר הזה, הוא גורם לי להבעה מאוד, הוא גורם לי לאי-נוחות מאוד מאוד גדולה, אבל אני חייבת לציין שהרבה מאוד פעמים אני הולכת ברחוב, ואני רואה את האנשים שנכנסות למדוד את הבגדים בחנות, הבעל עומד בחוץ מחכה, העיניים שלו זה, עד שהוא נתקע בעמוד, וככה אנחנו נראים. ההרגשה היא לא טובה, כי אף אחד לא אוהב להודות שתשמעו, כן, גם אני נראה ככה. החוכמה היא באמת לדעת שאתה, קודם כל לדעת שאתה מכור, או לא מכור, נורא עסוק כל היום בפלאפון שלך, מעניין למה. ואחר כך מה לעשות עם זה. אז בואו נתחיל באמת לדבר קצת על בעיות, או נשאל ככה, טלי. איפה אני עוברת את הגבול? זאת אומרת, איפה אני השתמשתי בכל המדיות האלה בצורה חכמה, מושכלת, טובה, ואיפה את יכולה להגיד זה בעייתי, אולי אפילו עד כדי התמכרות? אז קודם כל אני רוצה לציין שההתמכרות לאינטרנט, לרשת, לכל המכשירים... יש כזה דבר, אגב, התמכרות לפלאפונים? זה כבר מוגדר? כן, זה קיים כבר הרבה שנים. זה אחת מההתמכרויות. הנושא של התמכרות זה בכלל נושא מאוד רחב ומקיף, שאנחנו מתמודדים איתו בעצם מתחילת ההיסטוריה האנושית. בעצם כל ההתמכרויות באות באיזשהו מקום לאדם, לתת לו איזושהי ריגוש, הנאה, סיפוק, אנדרנלין, משהו שיבוא וימלא אצלי איזשהו חסך רגשי. ואיך אני יודעת שעברתי את הגבול? איך את יודעת שעברתי את הגבול? יש לזה הרבה סימנים. אחד, קודם כל, זה שאת לא יכולה להפסיק. אם את רואה שאת מבצעת את הדבר הזה, זה נקרא פעילות כפייתית, התנהגות כפייתית, שחוזרת על עצמה שוב ושוב, ללא יכולת האדם להפסיק אותה. אני מתחילה 2 שעות ביום
מול המחשב, מגיעה ל6 שעות, ל12, לילה שלם, זאת אומרת שאני לא יכולה לעצור ולהפסיק, זה סימן אחד. יש מקומות בעולם שבאמת כימתו את זה בכמויות, נכון, אמרו מעל 6 שעות, מעל 6 שעות ביום. ביום, או 38 שעות בשבוע, ראיתי גם איזה מספר כזה. מעל 6 שעות ביום, אם זה לא לצורכי העבודה או לצורכי לימוד, זאת אומרת שיש פה כבר התמכרות. אבל ההתמכרות באה לידי ביטוי כשאני מפסיק את זה ונכנס לתסמונת הגמילה. זאת אומרת, כשאני נכנס בעצם לקריז ומרגיש שאני לא יכול בלי זה, ואני זקוק לחזור לזה. אבל אולי בעצם, סוזי, ההגדרה של התמכרות במקרה הזה היא אישית, היא משפחתית, היא תרבותית. את יודעת, יש תרבויות שאם יגלשו שעתיים זה כבר נחשב ביזר לגמרי, ויכול להיות שבחברה שלנו לאט לאט עוד כמה שנים, 10 שעות גם לא יראו לנו הרבה. זאת אומרת, אולי זה נורא אישי כל ההגדרה הזאת. נכון, אז זה נורא אישי, ואני יכולה להגיד לך שיש 2 אוכלוסיות שמאוד נפגעות מהאישי הזה. אוכלוסיית הזוגות. המפגש הזוגי, שפעם הפך להיות אינטראקטיבי, שיחתי, הוא פתאום נעשה נטול. בני זוג מגיעים הביתה, אני יכולה להגיד לך שיש לי זוג בטיפול כרגע, שהטרוניה העיקרית של האישה, זה שהוא מגיע הביתה והוא לא מניח את המכשיר הזה. אם זה לא שיחת עבודה, אז זה אימייל שהוא צריך לשלוח, ואם זה לא אימייל, אז זה משחק שהוא צריך לשחק. אוכלוסייה אחרת ענקית, שסובלת מהמכשיר הזה, בגלל אותו צורך של זה ילדים ליד הוריהם. אנחנו לפעמים, את יודעת, אני הייתי ככה בגינה ציבורית, והלכה לה אימא עם הילד שלה בן 3, והיא בשיחת טלפון עם החברה כנראה, והילד מעד ונפל, ואת מכירה את זה שהברך משתפשפת, אבל חזק, והאימא, אוי, אני חייבת לנתק, הילד שלי נפל, את לא תאמיני מה קרה לו ברגל. עכשיו, רגע, אולי נניח שנייה, יש כאן ילד קטן שנפל ונפגע. הקושי הזה ליצור את המקום שאומר, בואו ניצור סדרי עדיפויות, עכשיו הילד שלי נפגע, הזוגיות שלי חשובה, האינטראקציה ההורית שלי משמעותית, היא המקום בדיוק שאת מדברת עליו של איפה אני מצליח לנתק את זה. ושיפי, את ככה בתחקיר איתך קראתי שאת שמה דגש מאוד על העניין הזה שהילדים לא רק ניזוקים כמו שסוזי אומרת, אלא הם מעתיקים את ההיסטריה שלנו סביב המדיה, סביב הטכנולוגיה, סביב המכשירים האלה. לחלוטין, אני חושבת, בגלל א', ילדים מעתיקים אותנו בהכל, מחקים אותנו, מה שהם רואים אצל ההורים, זה בדיוק, זאת היא ההתנהגות שלהם. אז אם אני היום באה לילד ואומרת לו על משהו, אני לא יודעת, והוא אומר לי, תפתחי גוגל, נו, תפתחי גוגל. זה בגלל שאת כל הזמן אז בגלל שכנראה אני כל הזמן צריכה ללכת לגוגל, ואם אנחנו הופכים, כמו שאמרה טלי, יש איזה קריז כזה, כשאנחנו לא, אז אם כבר החלטנו לנטוש את המכשיר לשעתיים, אז אנחנו נורא עצבניים עכשיו, ולא משדרים רוגע, אז גם הילד הופך להיות נורא חסר סבלנות, נורא לחוץ, והכל הופך להיות הרבה יותר לחוץ והיסטרי, השקט הזה, המבורך הזה שלה, אין אותו אין. טלי, יש מספרים? כמה אנשים בישראל מכורים בשנה? אנחנו יודעים להגיד את זה במספרים? קודם כל, בעולם מדובר במיליונים. עכשיו, בארץ המחקר האחרון אמר שאנחנו פי 2 מאירופה. כמה זה בדיוק במספרים? למה? למה אנחנו פי 2 מאירופה? אנחנו פי 2 מאירופה, וגם מבחינת הגיל של תחילת ההתמכרות, גם כן פה הולך ונהיה יותר צעיר. זאת אומרת, יותר ילדים, כמו שהיא תיארה פה. אפילו בגיל גן, את כבר רואה שמכניסים מחשב לגן. אז מגיל מאוד מאוד צעיר, וילדים מקבלים פלאפונים מפלסטיק כאלה במתנה. גם לא מפלסטיק. וגם אחר כך זה הופך לאמיתי. כן. זאת אומרת שאנחנו המבוגרים, הם אלה שמחדירים את זה בעצם. אז איך מטפלים, טלי? אז קודם כל, גם בטיפול, זה תחום, לא, זה תחום שהוא כל כך חדש, שאין איזשהו מודל שאת יכולה להגיד, זה המודל. אבל אני רוצה לספר שבסין, למשל, הקימו 400 מחנות לגמילה לילדים, שמכורים למחשב, לרשת, כמו שהם קוראים לזה, ושם הם קוראים לזה ההרואין האלקטרוני. ככה הם קוראים לזה. אני מאוד ממליצה להיכנס לסרט, לראות את זה לחודים ברשת. הנה, סרט. איך מגיע למידע הזה? הנה, נכון, לחודים ברשת. שוב נהיה מול המסך. ושם, כן, את רואה את הילדים האלה, הוציאו אותם ממש למקומות מבודדים ביער, בשביל לגמול אותם מכל המכשירים. שזה אגב משהו נפלא שראיתי בתחקיר איתך, שאת מדברת על היציאה לטבע, כמרפאת של הדבר הזה. נכון. כי מה? כי אנחנו התנתקנו. מה זה התמכרות? התמכרות זה בריחה מעצמי, בריחה מהמציאות והתנתקות מעצמי. וכל המכשירים האלה הופכים אותנו לרובוטים, אנחנו בעצמנו הופכים למכשירים, מהלכים. ולעסוק בספורט, ללכת לטבע,
כמו שהיא אמרה, לשבת עם בן הזוג בערב, לעשות ארוחת ערב, לצאת למסעדה, כל הדברים להתייחס לילדים. היפים והטובים שהיינו עושים פעם כשלא היו המכשירים. הנה, בארצות הברית עשו מחקר, הוציאו את מכשיר הטלוויזיה מהבית מ-40-50 משפחות. מה קרה? הם היו צריכים לשבת ביחד. לא היה להם משהו אחר לעשות. לדבר, להכין ארוחת ערב ביחד, לספר סיפורים, לעשות את הדברים. אבל לא רק להסתדר פתאום אחד עם השני, גם ללמוד לריב אחד עם השני. היום אנחנו יודעים שבלחיצת כפתור אני מוחקת אדם מחיי. אם הוא היה חבר שלי בקבוצת הוואטסאפ למשל, או באיזשהו אתר אחר, אז ברגע שנוצר איזשהו משברונצ'יק, פיץ, אמירה לא נכונה, לוחצת על כפתור ובזה הוא נעלם מחיי. והחיים הם לא כאלה. נכון, ואז אנחנו רואים באמת שהעתיד שלנו צופן, אני לא יכולה לכבות את הבן זוג שלי. נכון, אבל העתיד שלנו צופן משבר מאוד גדול בעולם הזוגי. כי פתאום אתה כן צריך לריב ולהשלים ולהתפשר ולוותר ולסלוח ולהמשיך הלאה. זה באמת הופך את המריבות, אני חושבת, אני רואה את זה דרך אגב, זה לא נעים לומר, אבל אני רואה את זה גם אצל הילדים. כי הם הופכים הרבה יותר עצבניים, וגם במריבות שלהם, קשה להם הרבה יותר לריב אחד עם השני. זה מה שסוזי... כן, אבל אני באמת חושבת שהעניין הזה, שפעם היה לנו את הטלפון, והיינו מתקשרים, ואם לא היו עונים לנו, היינו יכולים להשאיר את ההודעה, ולחכות בסבלנות הזאת, שיגיבו לנו, אז היום אנחנו חייבים ישר להגיב לכל מידע, אני בטוחה שבשעה הזאת שאני יושבת פה, באיזה שעה, 20 דקות, אני יוצאת אחר כך, ואת יודעת, המסך מפוצץ, ואת לא עונה לאנשים, כבר חושבים שמתת וכבר... איפה אתה? רק לפני 5 דקות ניסו פעם ראשונה. וזה המודל שאנחנו... ודיברת קודם, שיפי, על לדעת לשים גבולות לדבר הזה, ובאמת אני מבינה למשל אצלכם בבית, מגיעים הביתה את ובעלך, שניכם צריכים מאוד את כל המסכיאדה הזאת, שמים את זה בצד לכמה זמן, נמצאים עם עצמכם, ואחר כך חוזרים למסכים. נכון או לא? אנחנו הדוגמה, תראי, פה יושבות נשים מכובדות, ואני הדוגמה לבית הקלאסי, שכל מה שרואים בסרט, אני באמת, חשוב להדגיש שאני עובדת מהבית. אז אני נמצאת מול המסך של המחשב מ-8 עד 4. ב-4 פתאום הילדים דופקים בדלת, אבל נשאר לי רק עוד כותרת, נשארה לי רק עוד איזה כותרת משנה לעשות, אז אני עוד שנייה נסחבת עם זה. ואז אני רוצה לבדוק שזה היה בסדר, אז אני בודקת איך זה עלה לאתר, ואז מה העורך אמר על זה. ופתאום אני מגלה שכבר עברה איזה שעה, והילדה שלי מושכת לי בחצאית כי היא רוצה כבר לגינה, וזאת כבר יש לה שיעורים, ואני עונה לה על חשבון בתורה ועל תורה בחשבון, ולגמרי מאבדת את עצמי בעניין הזה. אז סוזי, אז איך היית עוצרת מרוץ כזה? בוא נעשה כאן איזה טיפול אז מה שעושה שיפי זה... רגע, אבל עצרת לאנשים מכורים. אבל קודם כל זה באמת המודעות, כי שיפי אומרת, קודם כל אני מבינה היום שאני גולשת למלא מלא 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 מקומות. המסכים האלה הם גנבים, הם גנבים מאוד מתוחכמים, וקל לנו ללכת אנחנו לא אומרות את זה בגלל הגיל שלנו. כל פעם כשאני שומעת את עצמי אומרת את המשפטים שלך, אני אומרת, ילדים שלי לא ידברו ככה, הם לא יראו בזה גנבים, ואני מאמינה שיהיו להם חיים טובים. זה לא בגלל הגיל שלנו שאנחנו ככה קצת, אולי כי טעמנו גם באמת את החיים האחרים, אבל אולי כי, את יודעת, כי תמיד שאתה מתקדם, אז מי שהיה קודם מרגיש שזה גנבות מסוימת. אם אנחנו נתייחס אל המסכים כאל גנבי זמן וגנבי קשר, יכול להיות שאנחנו גם נצליח להנחיל את זה לילדים שלנו. אם את תלכי לבית קפה ממוצע, שיושבים סביב השולחן 5 אנשים, את תראי ש5 לא מתקשרים. אם תיכנסי לבית ספר, שיש לילדים, יש שם פלאפונים, שזה תיכונים בדרך כלל, את תראי שהם יושבים, הכיתה שקטה, ואני מסמסת לה, והיא יושבת במרחק סנטימטרים ממני. אז יכול להיות שאם נתייחס לזה בשלילי, נצליח לקחת קצת מהקדושה הזאת שנתנו למסכים, ולשים אותה בצד. אגב, טלי, שבת זה דבר נפלא בהקשר הזה. נכון, נכון. אני סיפרתי לתחקירנית שהתקשרה אליי שבשבת, כולנו מכורים, כמו שראו בסרט הזה. לפעמים אני שמעת אותו מצלצל, למרות שהוא סגור בשבת. המרגישה את הרצף. כן. זאת אומרת, אנחנו כל כך מחוברים לדבר הזה, שעם כמה שעות לא לידינו, משהו חסר לנו. אז מה כן? אז אני רוצה, כן, לחזק פה את הדברים שנאמרו. אנחנו כן צריכים להתייחס לזה כאל משהו שפוגע באיכות החיים שלנו. באיכות האישית שלנו, המשפחתית, הזוגית והחברתית הכללית. אי אפשר לעבור על זה על סדר היום ולהגיד עוד כמה שנים, הילדים שלנו יהיו מאושרים והכל יהיה בסדר. אז יש לי טיפ כי להפך, זה רק הולך ונעשה יותר ויותר גרוע, במובן הזה שממציאים מכשירים שגונבים וגוזלים מאיתנו יותר זמן. אבל היית מוכנה לעזוב את המכשיר כל יום משעה 5, להתחבר אליו רק למחרת ב8 בבוקר? היית מוכנה לעשות את ההקרבה? אני משתדלת, כשאני באה הביתה, הרבה פעמים, לפעמים גם היו לי ימים שהייתי שוכחת אותו בבית, אחר כך הבנתי שבמכוון שכחתי אותו. אז קודם כל, שבת בשבילי זה עונג שבת מוחלט.
ופשוט זה שקט, דממה, שאני חושבת שנותן לי כוח ואנרגיות ומטעין אותי לכל השבוע אחר כך, בכל המובנים. שאנחנו עושים את הפסק זמן הזה, ומתרכזים בתוך עצמנו ועושים דברים אחרים, והשקט הזה. אז טלי מדברת על השבת, לסיום, סוזי, שיפי, תנו לנו גם אתן, כל אחד טיפ אחד קטן או משהו. אני רוצה גם לקחת רגע את התוכנית שלך, אפרת, את הפינה הזאת שהעלית כרגע, ותשימי לב שהפוקוס של התוכנית היה השלילי שבמסכים. אנחנו כולנו נורא מבינים שזה שלילי, אנחנו כולנו נורא יודעים שזה שלילי, אנחנו אומרים קצת את הברור מאליו, ובכל זאת, זה צריך לבוא מתוך החלטה מכוונת, כי אחרת זה לא יקרה. החלטה שמה? מה היא הכותרת של ההחלטה שאני הזאת? שם את זה בפרופורציות בתוך חיי, שאני לא עושה את זה בנהיגה, ואני לא עושה את זה בחברה. מי מאיתנו לא עושה את זה בנהיגה, ככה בואו נודה עליהם, וואו. כן, אני רוצה להוסיף את העניין הזה של אתרים מסוננים, שזה מאוד חשוב לי לציין את זה. רציתי להגיד, יש היום פתרונות טכנולוגיים שעוזרים לדבר הזה. אבל אפילו בטלפונים, הקשרים, דרך אגב, כבר יש היום את הוואטסאפ וזה, את יודעת... כי אומרים, מה, אני יכול להתגבר על זה, אז אני אחליט שאני לא נכנס לאתרים לא צנועים, ואני אחליט שאני לא נכנס לאתרי הימורים וכן הלאה, וזה לא בדיוק כך. אנחנו יודעים שהעין רואה, הלב חומד, והמעשים באים מיד לאחר מכן. אז אם אנחנו רוצים לעצור את זה, בואו נעצור את זה בעין הרואה. אני יצאתי מהבית פעם אחת, נאבד לי הפלאפון, נכנסתי להיסטריה של החיים שלי. אתם לא רוצות לדעת איך הייתי נראית. בקריז. אבל בקריז חמור, לא ממש. אוקיי. וכשראיתי מה עשיתי לבית, איך הפכתי אותו, איך הפכתי את הילדים, איך הם היו, פחדו אפילו לדבר איתי, וזה היה הרגע. אמרתי לעצמי, סליחה? לא, אני שולטת פה, אני הרי תמיד שולטת במצב, נכון? אני שולטת פה, אני שולטת בעצמי, אז אני יוצאת לגינה ושוכחת את הפלאפון, כמו שטלי אמרה, ומשם זה התחיל, וככה, נכנסים הביתה, אז אם יש לבעלי את השיחה שהוא עוד חייב לסיים אותה, זה מחוץ לבית, כי הוא נכנס, המכשיר בכיס, והילדים באמת למדו. יש גם את המצבים שהאבא חייבים לענות לדברים שהם דחופים או לעשות, אבל יש את המצבים האלה, את הרגעים. לעניין הדחיפות והחירום, אתם יודעים, כל פיצ'יפקס נהיה חירום בגלל המסכיאדה הזאת. נכון, אנחנו ממש יש זילות של המושגים. לגמרי, אתם יודעים, אנשים אומרים חירום לדברים, אחר כך אתה שואלת, מה קרה? היית צריך למכור את כל המניות של אסיה, כאילו מה? זהו, ואני פשוט גיליתי מחדש את התחושה של לספר סיפור לילדה, לשאול אותה מה באמת, לא בלי כן, רגע, מה באמת, אלא מה באמת אמיתי, וזה נורא כיף. שיפי חריטן, דוקטור סוזי קגן, טלי כהן אלדר, תודה רבה שבאתן ושניפגש ככה, לא דרך מסכים.